כן להגיד כמה מילים אישיות. והנימה האישית הזאת היא חשובה לי ולכן אני גם רוצה להקריא. ב-28 לתשיעי, בעוד כשבועיים, אני אהיה באמסטרדם, יחד עם בן זוגי אלכס ושניים משלושת ילדינו. אנחנו נוסעים לטקס של הצבא שטולפשטיין, אבן נגף, וזכר משפחתה של אימא של אלכס, צילה דינסטה חיילבורן, ניצולת שואה, בת למשפחה הולנדית יהודית סוציאליסטית, שהגיעה למה שאז קראו פלסטינה ב-1947. רבים מהמשפחה דינסטח נרצרו בשואה. צילה הייתה לא רק חמותי, אלא גם חברה טובה. ודווקא היום, ודווקא אני, שאני מהצד השני, בת להורים גרמנים, שהגעתי לישראל כמנדבת לקיבוץ ברקאי ב-1977, אומרת לכם, לי יש ארץ אחרת. אבל אין לי שום כוונות ליותר. למען הסטודנטים שלנו, יהודים ערבים, מוסלמים נוצרים, דרוזים, בדואים וצ'רקסים, בנים ובנות, להט"בים וטרנסג'נדרים, דתיים וחילונים וכן יהודים ואחרים כמוני. למען כולם, חובתי וחובתנו לשמור על ערכים הומניסטיים, הנותנים את הזכות הבסיסית להיות בשוויון, בחופש וביחד. אני אעמוד בטקס של השטולפשטיין כנציגה, לא של אלו שעשו, אבל כן של אלה שלא עשו מספיק על מנת למנוע. תאמינו לי, זה קשה. זה מעמד לא פשוט, אבל אי אפשר וגם לא בכוונתי לברוח ממנו. המעמד הזה מחייב אותי לקחת אחריות שגם ממנה אין לי שום כוונה לברוח. ולכן אני לא מוכנה לא להגיד, לא להזהיר, כי אני רואה בזה חובתי המוסרית. דווקא אני, דווקא כאן, דווקא עכשיו ודווקא היום. לפני כמה ימים עמדתי יחד עם ירון, הבן הקטן שלנו, מול הומבולדט אוניברסיטה בברלין. כיכר חשוב להיסטוריה יהודית וגרמנית גם יחד. מול המוזיאום, מול הומבולדט אוניברסיטה, יש את הדויטש היסטורישה מוזיאום, מוזיאון ההיסטוריה הגרמנית. שם מצאנו את המודעה הזאת, שהיא מודיעה את הארוחה החדשה שעתידה להיפתח בעוד כמה חודשים. תערוכה עם מבט רפלקטיבי על ההיסטוריה הגרמנית דווקא בין 1948 ל-1989. נדמה לי שהמודעה משקפת מצוין את מה שרציתי להגיד כאן. כי בסוף, וללא קשר לאיזה סוף נגיע, כולנו נצטרך להסתכל על עצמנו בעיניים, להיות בטוחים שעשינו את המקסימום להיאבק על הערכים הדמוקרטיים השומרים על כולנו, ללא הבדל במדינה חופשית. ובאמת תודה רבה לשותפים לדרך.